מבין מה ההבדל הגדול? מה מתלהבים? תראו, זה טלפון, כן? וזה טלפון. אז בסדר, אז זה יותר גדול וזה יותר קטן. בסדר, אבל זה יש לו אפשרות להתקשר וזה יש לו אפשרות להתקשר, זה יש לו יומן שיחות וזה יש לו יומן שיחות. אז מה ההבדל הגדול? ואפילו זה יותר קטן, יותר קומפקטי, יותר נוח. זה גדול, מגושם, לא נוח. מה אני צריך כזה מסך ענק? מה אני צריך כזה מסך ענק? יש לי מסך, זה מספיק לי המסך. אפילו לזה יש לי, הנה, אני צריך, אז אני מזיז, אז נדלק. אז מה? אז פה אין לי אור. הנה יש לי אור. והנה פה יש לי את היומן, כן? ופה יש לי כל מיני שטויות. אז זה טלפון, כן? ופה אני גם יכול לעשות רשימות. מה ההבדל? מה מתלהבים? זה מצלצל וזה מצלצל. זה יש לו שיחות וזה יש לו שיחות. מה ההבדל? אפילו פה יש לי כפתורים. יותר נוח לי. פה איפה הכפתורים? איפה הכפתורים? אין לי כפתורים. מה אני עושה אם אני רוצה להתקשר? מה? אני עושה ככה, כן? ואז הנה כפתורים. אבל מה קורה אם המסך לא עובד? פה תמיד יש לי כפתורים, תמיד אני יכול ללחוץ end, send. לזה יש לי אפילו נרתיק יפה שאני יכול לשים אותו בפנים אם אני רוצה. זה יש לו נרתיק כזה, הנרתיק, זה נכנס לפה? לא נכנס לפה. אז אני לא מבין מה מתלהבים, מה ההבדל הגדול. זה טלפון וזה טלפון, זה מתקשר וזה מתקשר, זה יש לו כפתורים כאלה, אז זה יש לו כפתורים כאלה. מה ההבדל? אין שום הבדל. זה טלפון וזה טלפון. ההפך, זה יותר קטן, יותר נוח. מה אני צריך כזה מסך גדול? מה אני צריך כזה מסך גדול? מה אני צריך כזה מסך גדול? זה מסך שמספיק לי, זה מסך טוב, זה מסך קטן. מה אני צריך את זה? מה אני צריך? זה מספיק לי. אני צריך כזה גדול? לא! זה טלפון וזה טלפון. זה מתקשר וזה מתקשר. זה יש לו ספיקר וזה יש לו ספיקר. זה קטן וזה גדול. אבל מה אני צריך? מה אני צריך? כזה מסך גדול. לא צריך. מספיק לי דבר כזה. תראו, אני לוחץ פה. הנה, רושם לי, מקשים נעולים. בבקשה, פה אני יכול לנעול את המקשים? לא יכול. אז אני לא מבין מה מתלהבים. זה מספיק, יש לי פה נרתיק, זה טוב, ואת זה אני לא צריך. זה גדול מגושם, כן? וזה טלפון פשוט וקטן. מה זה? אז בסדר, אז בזה יש אינטרנט, ובזה אין אינטרנט. אז מה קרה? זה טלפון, וזה טלפון.